כל אחד זה עולה בראש שזה יכול לקרות לו, אבל הוא לא אחוז בזה. הוא לא מסתכל כל הזמן אחורה וקדימה, זה לפעמים גם מסתכל אחורה וקדימה, אבל לא כל הזמן. אבל כשזה קרה לי, אני את האמת חשבתי שאני אמות. היה שתי דקירות, לא ידעתי שיש פה, שהיה פה את הדקירה, אז חשבתי שזהו. אריה דרעי מדבר, ברוך השם הבן שלך מרגיש טוב, גיבור גדול, ברוך השם בזכות, אימא שלו הצדיקה ברוך השם, קרה לו נס גדול, והוא ברוך השם, הכל בסדר, תהיה רגועה. בזכות מהראש. תהיה בריאה גם את, תהיה בריאה, תהיה בריאה בעזרת השם, תודה, הכל טוב שלום. בסדר? ברוך השם, בסדר.